بدي أدعو دانا أم سالم. دانا من سكان حي التكفى وناشطة مركزية في خيمة الاعتصام في التكفى. شاركتنا عدة فعاليات وسمعنا قصتها الشخصية وحبينا كمان أن تحكي هون قدام الجمهور. بكشها دانا. شواتكم لكلان. אני קצת מתרגשת, אז תסלחו לי, אני לא רגילה להיות על במות, אני בטח לא פוליטיקאית. שמי דנה אמסלם, אני נשואה לאיציק אמסלם, אנחנו הורים לארבעה ילדים, אנחנו גרים במעל גן התקווה כבר כחמישה שבועות, וזו מלחמת הישרדות, מלחמת התשה נגד הממסד. משום מה דוחקים את הצעקות שלנו ולא שומעים אותם בשום מקום. אנחנו התאחדנו עם יפו לפני מספר שבועות משום שהמאבק הוא מאבק קולקטיבי של כולם. הדרישות הן זהות, אנחנו דורשים דיור ציבורי, אנחנו דורשים חינוך טוב לילדים שלנו מהמעון, אנחנו רוצים גם ילדים בעזרת השם באוניברסיטה, אנחנו מקווים שכל הפריפריה תתאחד יחד והזעקה תהיה כל כך ענקית שכמה שיסתמו אוזניים זה פשוט לא יצליח להם. אנחנו המאבק האמיתי על מנת שלא יהיה דור רביעי לעוני, לתסכול, לזלזול, שהילדים שלנו עם היכולות המדהימות שלהם יצליחו להוכיח את עצמם ולהיות גדולים כפי שהם ומנסים להקטין אותם. אנחנו הכוח, צדק חברתי לכולם. בהצלחה. תודה רבה לדנה. כל פעם מלגשת מחדש.